ובכן, בואו נתבונן לרגע באותם היבטים של הגבולות הקיצוניים, כן? שתורתו של איינשטיין לא מסתדרת בהם, שהערכים שהופכים לאינסופיים, שהיא מתפרקת וכדומה, כן? אותם היבטים שהם מעבר לאור, כן? אותם היבטים שמתקרבים לראשית, אותם היבטים שמתקרבים למה שאנחנו רואים במסגרת יסודות האמונה התבונית, כן? בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. בראשית ברא אלוהים את החומר ואת הרוח, כן? והחומר והארץ הייתה תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים, ואז ויאמר אלוהים ויהי אור. כלומר, אנחנו מצויים בזמן שלפני האור. ההתבוננות המדעית באור נעצרת למעשה במה שהיום מקובל לכאורה כ-380,000 שנה לאחר המפץ הגדול. מה שהמדענים רואים למעשה הוא מה שנקרא קרינת רקע קוסמית. קרינת רקע קוסמית שעל פיה הם גם בנו מודל של היקום ב-380,000 שנה לאחר רגע המפץ הגדול. ובכן, הקרינה הקוסמית הזו היא למעשה מה שרואים היום בכל עבר, כן? שזו כלכאורה הוכחה מרכזית לעצם קיום המפץ הגדול, רואים באיזשהו מעין אליפסה כזו מכל הכיוונים, כן? ומסבירים את הטענה שאת האור לא רואים מעבר ל-380,000 שנה, בכך שהיקום היה צפוף בכפי מיליארד מצפיפותו היום, ולכן האור לא יכול היה לפרוץ. אבל 380,000 שנה לאחר המפץ הגדול, החלו להיווצר האטומים. היקום התפשט בצורה כזו שהאור יכול היה בצורות שונות, כן? ובצורה של קרינת הרקע הקוסמית, כן? להתחיל להתפזר במהירות האור. ולכן מה שאנחנו רואים זה את האור כפי שהוא התפרץ לאחר שיכול היה להתפרץ, כאשר האור לטענת אותם מדענים היה קיים גם לפני כן מרגע המפץ הגדול. זו טענה שהיא לא מוכחת, אבל זו טענה שמוסקת מההתבוננות הנוכחית על התפתחות היקום. ובכן, כאשר אנחנו מתבוננים בצורה ספקנית על ראשית היקום, ואנחנו מתבוננים על אותם 380,000 שנה שאנחנו לא רואים אור, כן? אזי קיימות 3 אפשרויות לסיבה לכך שאנחנו לא רואים אור. הסיבה הראשונה היא שהיקום היה כל כך צפוף שהאור לא יכול היה לצאת החוצה. אנחנו יודעים שהאור נבלע בגופים שהם צפופים, כמו מתכת וכדומה, ולכן הטענה שיקום צפוף פי מיליארד, האור לא יכולה לפרוץ החוצה. אבל מול הטענה הזו יכולה להיות טענה שאם האור לא יכולה לפרוץ החוצה, מדוע לטעון שכלל היה אור? מפני שאנחנו יודעים שהפוטונים הם חלקיקים שלא מתחלקים ולכן נקראים חלקיקים יסודיים, הם חלקיקים בלי מסה, עם אנרגיה, כן? והם נוצרים כתוצאה מתהליכים שלכאורה קודמים להם. יכולה להיות טענה שהפוטונים נוצרו כמו שאר החלקיקים היסודיים מיד עם המפץ הגדול, אבל אנחנו לא רואים את הפוטונים, ויכולה להיות טענה שבגלל הצפיפות העצומה, הם כלל לא נוצרו לפני אותם 380,000 שנה. כלומר, שהאור נוצר ברגע שבו החלו להיווצר האטומים, באותו רגע שהיקום כבר לא היה כל כך צפוף, אז גם נוצרו הפוטונים. זו טענה שיכולה להיות אל מול הטענה הקיימת, שהיא טענה שסותרת את הטענה הזו. טענה אחרת יכולה להיות שהיה אור באותו זמן, אבל הוא לא פרץ לא רק בגלל הצפיפות, אלא גם בגלל היבט נוסף. מה אותו היבט נוסף? ההיבט הנוסף מעביר אותנו לאותה מציאות שבה התורה של איינשטיין לא פועלת. מהי אותה מציאות שהתורה של איינשטיין לא פועלת? השאור נמצא בה, אבל אנחנו לא רואים אותו. זהו אותו מרחב של החור השחור. זה אותו מרחב של הנקודה הסינגולרית שבה המסה של הכוכב, כן, או שמשהו סחף לתוכו, היא כל כך גדולה, שהכוח שלה הוא כל כך גדול, שהכוח שלה, בין אם הוא כוח הכבידה, ובין אם הוא הכוח של היקום מרחב זמן, עניין שלא מסתדר עם תורתו של איינשטיין, אבל הכוח שלה, של אותה נקודה הסינגולרית, לא מאפשר לאור להיחלץ ממנה, מה שנקרא, איך אומרים? מהירות המילוט, כן? המהירות של האור לא מספיקה כדי להימלט מאותה כבידה
מגיעה מאותו כוח, בין אם הוא יקום מרחב זמן שלא מסתדר, כן? ובין אם הוא כוח אחר, ובין אם הוא כוח כבידה, להבדיל מאיינשטיין, כן? שם אנחנו רואים אור שכביכול קיים, אבל לא יכול לצאת החוצה, ומה שאנחנו רואים זה את האור באופק האירועים, כן? ולא את האור בתוך האירוע עצמו, בתוך החור השחור. אבל ההתבוננות הזאת של הנקודה הסינגולרית בחור השחור, אינה מתיישבת עם ההתבוננות של המדע בנושא המפץ הגדול. ומדוע היא לא מתיישבת איתו? היא לא מתיישבת איתו מפני שהיסוד של תורת המפץ הגדול הוא שלאחר המפץ הגדול העולם, היקום מתפשט, כן? היקום מתפשט לכל הכיוונים במין צורה של איזשהו קונוס שמתפשט על איזשהו מרחב שנוצר כתוצאה ממנו, כמו איזשהו בלון, כן? בתאוצה של כל הכוכבים, התאוצה שנחזתה בשנת 1920 לערך על ידי האבל, כן? שהולכת ומתפשטת. ואלה שני מובנים שגם סותרים את התורה של איינשטיין. אותו מובן של רגע המפץ הגדול, ואותו מובן של ההתפשטות של היקום. ובכן, מהי השגיאה לכאורה? כשאנחנו מתבוננים בצורה ספקנית, בצורה אמונית תבונית, בצורה עיונית תבונית גם יחד, מהי אותה שגיאה בהתבוננות בתורת המפץ הגדול? השגיאה היא כפולה. אחת, הטענה שמאותה נקודה סינגולרית של המפץ הגדול, היקום מתפשט ולא קיימת יותר נקודה סינגולרית. זו שגיאה אחת. מדוע לא קיימת יותר נקודה סינגולרית? האם כל החומר שהיה, האם כל המסה, כל החומר, כל הכוחות שהיו באותו רגע של המפץ הגדול מתנדפים, או שמא ישנה עדיין נקודה סינגולרית באותו מקום של תחילת המפץ הגדול? או במילים אחרות, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. השמיים והארץ באותה ראשית, מי אמר שאותה ראשית הייתה כלא הייתה, וכל מה שהיה בה מתפשט מכאן והלאה. דווקא החורים השחורים שלא נוצרים אגב בכל קריסה של כוכב, אלא הם נוצרים רק בכוכב במסה מסוימת, ולאחר שהוא עובר סופרנובה, ואז הכוכב קורס פנימה, כן? אם אנחנו מתבוננים על קרינת הרקע הקוסמית, הרי שאנחנו רואים משהו שמזכיר מאוד את הרקע של הסופרנובה. אם אנחנו מתבוננים על הנקודה הסינגולרית של המפץ הגדול, של החורים השחורים, הרי שאנחנו רואים משהו שמאוד מזכיר לנו את הנקודה הסינגולרית של ראשית היקום. אבל מה אנחנו עוד רואים בחורים השחורים? אנחנו רואים בחורים השחורים את המרכזים של הגלקסיות, כן? בכל גלקסיה, למעשה כמעט בכל גלקסיה. ודאי הגלקסיות שמסתובבות, כן? כמו גלקסיית שביל החלב, או גלקסיית אנדרומדה, או כל הגלקסיות שאנחנו למעשה באמת מכירים, כן? במרכזן תמיד ישנו חור שחור, או יותר נכון, חור שהוא על מסיבי שחור, כן? חור שחור עצום וענק במרכז גלקסיית שביל החלב, מרכז גלקסיית אנדרומדה וכדומה, וכאן אנחנו באים ואומרים גם במרכז היקום.